דורש קיום בכבוד! ממשלה יוצרת עוני! הממשלה יוצרת עוני! מצב העוני בישראל כיום הוא לא טוב. צריך קודם כל להבין שההגדרה של העוני היא הגדרה די שרירותית. היא לא כל כך רואה את האנשים שחיים בעוני, אלא מתייחסת לנתונים סטטיסטיים החציון של החציון. זה לא מדבר ממש על האנשים ועל המצוקות שלהם ועל הצרכים שלהם. אנחנו מדברים על ילד אחד מתוך כל שלושה ילדים שחי בעוני, אנחנו מדברים על עוד כחצי מיליון בני אדם שנמצאים בסיכון לעוני, והנתונים העוד יותר מעניינים זה הנתונים שמדברים על אנשים שעובדים ועדיין נמצאים בעוני, כלומר לא מצליחים להתרומם ולחיות בכבוד. אורי אריאל אותנו מחסל! אורי אריאל אותנו מחסל! מסקנות של ועדת אלאלוף הן שלאורך שנים הייתה קיימת הזנחה פושעת בכל התחומים, רווחה, חינוך, דיור, ובעצם המסקנות אמרו שצריך להשקיע תקציבים, צריך להקים מרכזי מיצוי זכויות, צריך לתת, לסבסד צהרונים כדי שאימהות יוכלו לצאת לעבוד. הממשלה לא מיישמת את המסקנות למלחמה בעוני מכמה סיבות. התירוץ הראשון שמשתמשים בו הוא שאין תקציב. לפי דעתי, ממשלת ישראל יוצרת את העוני. לא נותנים לנו את הזכויות שלנו, מקשים לנו, מורידים לנו קצבאות, אף אחד לא רוצה להיות עני באמת. השכירות היא גבוהה, המחיה היא גבוהה, בריאות כבר אין לנו, חינוך גם כן אין לנו, וזה בעיה רצינית, ככה יוצרים את העוני בעצם. אני שואל רגע, איפה הגוף או המוסד או השר שישב בשולחן הזה ויגיד להם, חברים יקרים, אתם עושים א' ב' ג', יש איזה השלכות, יש איזה השלכות חברתיות כאלה, השלכות על אלה, מורידים לנכים קצבת ניידות, מה זה אומר לגביהם, מה זה אומר לגבי כל אחד, וזה צריך להיות על השולחן עוד לפני שמחליטים על מסגרת התקציב. הציפיות שלי בממשלת ישראל שהפסיקו לגזול את הדיור הציבורי. הכספים שמגיעים לדיור ציבורי, שלחו לדיור ציבורי. אילו הם היו עושים את זה, ובכל המיליארדים שהם גזלו מאיתנו, היה לנו היום דיור. אבל הם גזלו את זה, וזה איננו, ואנחנו נשארים חסרי קורת גג. מה שאני דורש מהממשלה זה לנהל מערך רווחה הגיוני וצודק. אנחנו נמצאים מבחינת התקצוב ברמה הכי נמוכה ברמה העולמית. האוכלוסייה שלנו נמצאת בתחתית סדר העדיפות הלאומי. אנחנו מבקשים ודורשים שהממשלה הזאת תיתן לנכים פשוט לחיות בכבוד. פתרונות של ועדת אלאלוף צריך להגיד הם צעד ראשון, כלומר אנחנו מאוד מברכים על עצם קיום הוועדה והעלאה של הנושא לסדר היום, וגם על ההצהרה של שר הרווחה על 1.7 מיליארד, אבל הם הקצה של הקצה. אני מרגיש כאילו אני נמצא באיזה קרקס שבו, לא יודע מי הלצן, אנחנו רואים, שבעצם הם משחקים אפילו יותר חמור, אנחנו כל הזמן מתאים אותנו, מרמים אותנו, מספרים לנו אשכרה סיפורי מעשיות.